שנייה אחת, מתחילים. טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו היום לומדים בספר יחזקאל את פרק כף. מתחילים בפרק כף, אנחנו נמשיך הלאה אחר כך בעזרת השם גם לפרק כף א', נראה אם נספיק עוד משהו, יהיה טוב. נתחיל עם פרק כף. הפעם הקודמת עסקנו בפרקים י"ז, י"ט וי"ח, והיום אנחנו נמשיך בפרק כף וכף א'. ההמשך של פרק כף הוא בכמה בחינות, הוא המשך של כמה דברים. קודם כל, פרק כף פותח נושא חדש, סקירה היסטורית ארוכת טווח. דיברנו בשיעור הקודם, גם בפרק י"ז וגם בפרק י"ט, על סקירת מלכי יהודה האחרונים. האמת היא שעשינו סקירה היסטורית עם משל, כבר בפרק ת"ז וכף ג' בזמנו, עם המשל של האישה, אבל כאן יהיה אותו דבר עם דגש אחר, בפרוזה, בלי משלים, עובדות. וכמה נושאים עיקריים בגישתו של יחזקאל יודגשו כאן. מעבר לכך, יש פה המשך מעניין של פתיח שמופיע פעם שלישית. הפתיח הוא בפרק כף פסוק א', תכף נראה הפעמיים הקודמות, והיא בשנה השביעית, ושוב השביעית וכל התאריכים בספר יחזקאל מתייחסים לגלות יהויכין. אנחנו בשנה השביעית לגלות יהויכין, במקביל לשנה השביעית למלכותו של צדקיהו, שהתחיל למלוך מיד עם ראשית גלות יהויכין, וגם אומר בעברית קלה שאנחנו בעשור לחודש, בחמישי, חודש החמישי הוא חודש אב, בעשור לחודש זה י' באב. אנחנו ארבע שנים בדיוק לפני החורבן, ארבע שנים מאוחר יותר, בעשרה באב, בעשירי באב, בית המקדש עולה בלהבות. אנחנו פה בדיוק ארבע שנים לפני החורבן הגדול, שלקראתו מכין יחזקאל את החבורה שגלתה איתו בגלות יהויכין, ונמצאת יחד איתו, והוא מכין אותה. אז אנחנו בפרק כף, בפסוק א', והיא בשנה השביעית, בחמישי, בעשור לחודש, באו אנשים מזקני ישראל לדרוש את, את השם וישבו לפניי. הפוזה הזאת של זקנים, של זקני החבורה שגלתה, ובא לשבת בביתו של יחזקאל, כדי, איך הייתי אומר, לשמוע דברים, הדרכה, להתעדכן. שוב, אני מזכיר, בעת ההיא, ועד לפני שנים לא רבות, לא היו אמצעי תקשורת המונית, יכלו לעדכן על מה קורה במרחק, ובשביל שאינפורמציה תגיע, כפי שנראה בהמשך, יגיע פליט לדווח על החורבן בירושלים עד בבל, זה יהיה מסע של כמה חודשים. כשהם רוצים להתעדכן, הם מנסים באמצעות הנביא להתעדכן, וגם להבין לאן המציאות מתגלגלת, לאן המציאות המורכבת שהם נתונים בה מתגלגלת. הפוזה הזאת חוזרת על עצמה, כפי שאמרתי, פעם שלישית, בפחות משנה. אנחנו מוצאים בפרק ת"ז, פסוק א', שבו כבר עיינו, הזכרנו אותו גם היום, זהו המשל על איש, יחסי איש ואישה, על הילדה האסופית שהושלכה לאחר לידתה, כן? פרק ת"ז, בואו נראה רגע, יש לנו פה את... פרק תזיין, לא, זה לא פרק תזיין, יש קודם, סליחה, יש בפרק ח', קודם כל דבר ראשון, כן, זה היה בפרק י"ד, פרק י"ד, הייתי באחד, פרק י"ד, תסתכלו בבקשה בפרק י"ד, ויבוא אליי אנשים מזקני ישראל וישבו לפניי, פרק י"ד פסוק א', קורה דבר דומה בפרק ח' פסוק א', אותו משל, אותו מחזה שבו יחזקאל ממריא לחזון וירטואלי בירושלים.
אז בפרק ח' פסוק א' כתוב, ויהי בשנה השישית, בשישי, בחמישה לחודש, אני יושב בביתי, וזקני יהודה יושבים לפניי. אז אנחנו מדברים על השנה השישית, בחודש השישי, בחמישה לחודש, ובשנה השביעית, בחודש החמישי, זאת אומרת, פחות משנה, זה פעם שלישית שזקני העם באים לשבת לפניו. כבר אמרתי קודם שכוונתה של הפגישה הזאת הייתה להתעדכן, לקבל הדרכה, אבל לא פחות חשוב מכך, הדברים שיחזקאל רצה להעביר הלאה, ושוב, על בעיות תקשורת. אנחנו יכולים עכשיו לשבת בזום, כל אחד בביתו, ויכול לשבת גם מישהו עכשיו בקצה כדור הארץ, אם היה לו את הקישורית שלנו, ולצפות בנו ולהיות חלק שותף בעניין. בעת ההיא, היכולת להעביר דברים הייתה על ידי מסר פשוט, שאדם מעביר אינפורמציה אחד מהשני, מפגש פנים אל פנים. כדי שדברי יחזקאל לא יישארו רק סביבו, או בחוג האנשים הקרוב אליו בלבד, אלא שהם יגיעו גם לאוזני העם לגווניו, אז התקשורת עם זקני העם, הייתי קורא לזה ראשי קבוצות בעם, שנמצאים איתו בגלות בבבל, אם הוא מדבר איתם, כל אחד חוזר הביתה, ומעדכן את המשפחה הרבתי שלו, או את החבורה שהוא קשור אליה. כך שהישיבה הזאת לא נועדה רק לספק, הייתי אומר, את סקרנותם של הזקנים, הייתה לה תפקיד חשוב של העברת המידע שיחזקאל מעביר גם הלאה. למרות שלא מצאנו בפירוש שיש פה אמירה מפורשת שהם נדרשים לעשות כך, אבל אני מניח, אחרי פגישה שנתנה אמירה מטלטלת, הם שבו הביתה למקום שבו הם נמצאים, ואנשים הקשורים אליהם והסובבים אותם קיבלו את המסרים הללו. אז קודם כל יש לנו פה דבר שהוא פעם שלישית, וזה אומר שככל שהחורבן מתקרב, ככל שהמציאות בגלות מתמשכת, והתהייה לאן זה הולך, לאן זה מתגלגל. אז הדבר הזה מקבל פה ביטוי באמצעות המפגשים, הייתי אומר, די תדירים יחסית, שלוש פעמים בשנה, ולא מעט בתקופה ההיא, והדרך הזאת להעביר מדעי. בואו נראה פרק כ' פסוק ב', ספר יחזקאל, פרק כ' פסוק ב', ויהי דבר השם אליי לאמור. בן אדם, אני כבר לא מזכיר את העובדה, שהבן אדם הזה הוא ביטוי שחוזר על עצמו שוב ושוב, והוא מופיע קרוב למאה פעם, אין יחזקאל. דבר את זקני ישראל, אותם אלה שבאו אליך להתעדכן, ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, על ידרוש אותי אתם באים, חי אני אם ידרש לכם נאום השם אלוקים. אתם באים לשמוע מה קורה, מה חדש, יש לי משהו להגיד לכם על העניין הזה. התשפוט אותם, התשפוט בן אדם, את תואבות אבותם עודיהם. ובכן, לפני שאני אספר לכם אינפורמציות וכל מיני דברים, אני רוצה לעדכן אתכם באיזושהי תשתית, למה אנחנו נמצאים פה בפוזה הזאת, למה אנחנו יושבים בגלות, ואנחנו מצפים לגל הגדול שיגיע אחרינו. ופה הוא עושה סקירה ומתחיל ממצרים, כפי שראינו גם בפרקים של המשל על האישה הסופית, ולא בכדי כפי שהסברנו אז, הפסוקים מהפרק הזה, מפרק ט' זין, הפכו להיות חלק של ההגדה של פסח. אותם פסוקים, ואמר לך בדמי חיי, ואמר לך בדמי חיי, ותרבי ותגדלי, כן, וכן הלאה, כל אותם פסוקים. ואמרת עליהם, ספר יחזקאל, פרק כ' פסוק ה', ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, ביום בוחרי בישראל. איפה זה קרה שבחרתי בישראל כעם? נכון, בחרתי באבות האומה בספר בראשית, אבל בספר שמות שם ישראל נמצא במצרים, והקדוש ברוך הוא שולח את משה לאחר מעמד הסנה, עם תוכנית אלוקית של והוצאתי והצלתי, וכפי שהתבהר קצת אחר כך, תוכנית שלמה שבה אנחנו פורסים את תוכנית הגאולה, והיעד הוא להביא אותם אל ארץ הכנעני, החיתי, האמורי, הפיזי, וכפי שכתוב כבר בפרק ג' שם בהכסנה פעם ראשונה,
לארץ זבת חלב ודבש. והתוכנית הזאת של בחירת עם ישראל ויהודו והבאתו לארץ מופיעה שם. וזה קורה כשעם ישראל נמצא במצרים. ביום בוחרי בישראל, ועשה ידי עליהם. ועשה ידי לזרע בית יעקב. ויוודע להם בארץ מצרים. לשאת יד זה בעצם להישבע. מכירים את הפוזה שמשביעים מישהו, אז הוא נושא את ידו, מרים את ידו, כן, כלפי מעלה כזה, והוא מתחייב, כן? אז ועשה את ידי, כביכול הקדוש ברוך הוא נשבע במצרים, שבועת נאמנות לעם ישראל. ויוודע להם בארץ מצרים, ויישא ידי להם לאמור, אני השם אלוהיכם. ביום ההוא, נשאתי ידי להם להוציאה מארץ מצרים, אל ארץ אשר תרתי להם זבת חלב ודבש. כן, שם במצרים, כשהם היו באמצעות נבואת משה, והשליחות של משה, נשבעתי להם להעביר אותם לארץ ישראל, לארץ זבת חלב ודבש. התחייבתי להביא אותם ולהוציא אותם ממצרים. אותה ארץ זבת חלב ודבש יש לה כינוי נוסף, ארץ הצבי. צבי היא לכל הארצות. צבי הוא במקרא שם נרדף ליופי, קרני הצבי וההופעה העדינה, הצילית שלו, של הצבי, היא בעצם סמל למשהו יפה, למשהו משובח. ולכן ארץ הצבי, ארץ ישראל, שהיא ארץ זבת חלב ודבש, היא המשובחת בכל הארצות. ואומר עליהם, איש שיקוצי עיניו השליחו, ובגילולי מצרים אל תתאמהו, אני השם אלוהיכם. ובכן, פעם ראשונה, שאנחנו שומעים שכשעם ישראל היה במצרים, היה בו, היה לו עבודה זרה. בספר שמות זה לא כתוב. בספר שמות, אנחנו לא יודעים על זה. חז"ל אומרים לנו, שהם ירדו לממתי שערי תאומה. חז"ל אומרים לנו, חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, אומר המדרש, חמישית, וארבע חמישיות מתו במכת חושך. למה? כי הם היו בדיוטה תחתונה מאוד, הם היו במציאות של שפל רוחני, ממתי שערי תאומה. איפה זה כתוב חוץ מבמדרש? הנה הפסוקים. הפסוקים כאן בספר יחזקאל, והזכרנו את זה גם בשיעור על פרק ט' ז', וזה מופיע פה בפירוש, ואומר להם בארץ מצרים, איש את שיקוצי עיניהם השליחו, וגילי מצרים אל תתאמהו. האמת היא שמי שאמר את זה בהבלעה, זה היה יהושע כבר בפרק כ' ד', בנאום הסיכום שלו, כ-20 שנה אחרי העסק הזה. אנחנו אם נפתח לרגע את יהושע פרק כ"ד, בספר יהושע בפרק כ"ד, שזה באמת סוף ספר יהושע, נאומיו של יהושע לפני מותו, לפני סיום מנהיגותו, ואז הוא אומר שם בדברי הסיכום שלו, שאנחנו מכירים אותם גם כן קצת דומה מאוד למה שמשה רבנו אומר בפרק כ"ו בספר דברים, אז תראו, יהושע פרק כ"ד, ואם רע בעיניכם לעבוד את השם, בחרו לכם היום את מי תעבודו, אם את אלוהים אשר עבדו עבודיכם אשר בעבר הנהר, ואם את אלוהי האמורי אשר יושבים בארצם, סליחה רק רגע, איפה זה כתוב פה, זה עוד שנייה אחת, יש פה משהו על מצרים, שעבדו עבודכם בעבר הנהר, ואת אלוהים מצרים. מי האחת נמצא את זה, זה ברח לי כרגע. פסוק כ"ו. פסוק כ"ו. כן, יותר למטה. כן, ואתה... כ"ו. לא, אבל איפה נזכר מצרים? כי הם עבדו במצרים. כ"ו כתוב שהם צריכים להשליך עבודה זרה בימיו, אבל... פסוק י"ד. פה כ"ד. י"ד. י"ד. אז... נכון, הנה, הייתי בפסוק. ואתה, יראו את השם ויבדו אותו בתמים, ובאמת, ועשינו אותו לאיילים אשר עבדו עבודכם בערב ורער, ובמצרים. ובכן, על דרך אבי אברהם, ועבדו עבודה זרה בעבר הנהר, אני יודע, אבל הנה, במצרים. אז שוב, פה מילה אחת, שעל בסיסה
יש לנו הרבה מדרשים. פה כתוב מתאר משהו הרבה יותר עוצמתי, ופנייה להתנתק מהעבודה הזרה כתנאי לגאולה. ואז הכתוב מספר לנו מה עשה העם במצרים בפסוק ח', וימרו בי, ולא אהבו לשמוע אליי, איש את שיקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו, ואומר לשפוך חמתי עליהם לחלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים. וזה מה שהמדרש אומר, הוא רצה להשמיד אותם, כי הם לא ראויים להיגאל. וכיוון שכך, אנחנו יודעים למה בכל אופן יגאלו בפסוק ט', ואס למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר המה בתוכם, אשר נודעתי עליהם לעיניהם להוציאה מארץ מצרים. ראינו, היסוד הוא שלא יהיה חילול השם. הנושא של חילול השם הוא מוטיב מרכזי בספר יחזקאל. בספר יחזקאל אנחנו מוצאים שוב ושוב שהמרכיב של חילול השם הוא דרמטי. הוא יכול לשנות את כל המהלך מעבר לכללים במרכאות היבשים של החוק והסדר. אם יש מציאות של חילול השם, אז הקדוש ברוך הוא עושה מעבר לכללים, כי לפי... אבל את זה הוא למד ממשה, את זה הוא למד ממשה רבנו, עוד במצרים. נכון, את זה הוא למד ממשה רבנו, אחרי חטא העגל, אחרי חטא המרגלים, נכון מאוד. ויהושע בעצמו חוזר על זה, אחרי הקרב הראשון בעי, שיש מפלה גדולה, ואז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה חייב להוציא אותנו מזה, כי אחרת מה תעשה לשמך הגדול? אז הוא למד ממשה רבנו, ועכשיו הוא גם, אבל יחזקאל, מביא את זה שוב ושוב, ומדגיש את זה לאורך כל הספר, וזה אחד המוטיבים המרכזיים של ספר יחזקאל בגאולה, שישראל נגלים, גם אם אין להם זכות, והדבר הוא לא בזכות, לא למענכם אני עושה, אלא למען שמי הגדול המחולל בקרב הגויים אשר אתם בתוכם. ואני אראה את זה בהמשך עוד כמה וכמה פעמים. עוד זה מופיע כמוטו בפרק הזה, כי זה יחזור על עצמו כמה פעמים. ולכן הוא לא פגע בהם במצרים, ובפרק כף בפסוק י' והוציאם ארץ מצרים, והביאם אל המדבר. ואתן להם את חוקותיי ואת משפטיי, הודעתי אותה, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אז הנה קבלת התורה והמצוות במדבר אחרי יציאת מצרים. ופה עוד מתון שיחזור על עצמו הרבה, נזכרנו אותו גם, עוד נזכיר אותו בהמשך, פסוק י"ב, וגם את שבתותיי נתתי להם לאות ביני וביניהם, לדעת כי אני השם מקדשם. הנושא של השבת מקבל פה מעמד מיוחד יותר מכלל המצוות, הוא כביכול חורג מן מן המכלול, כבר דיברנו, נתן להם תורה ומצוות, כולל שבת, מה המיוחד? שבת מקבלת דגש מיוחד בכמה מקומות, ועוד נחזור לדיון הזה. וימרו בי בית ישראל במדבר, בחוקותיי לא הלכו, ואת משפטיי מעשו, אשר יעשה אותם אדם וחי בהם, ואת שבתותיי חיללו מאוד. שוב, הוא מודגש מעבר לאמירה הכללית, שדור יוצאי מצרים יפנה עורף, וכמובן היה בעיקר סביב חטא העגל, ואחר כך סביב חטא המרגלים, והתוצאה הייתה, ואומר לשפוך חמתי עליהם במדבר לעלותם, וזה מה שקרה, וכבר הזכירה את זה קודם תעלי, שבאמת הוא שינה את זה, ועשה למען שמי, לבלתי החל עיני הגויים אשר הוסיפים לעיניהם, כן? למה יאמרו מצרים בראה הוציאם, להרוג אותם בהרים, או מבלי יכולת השם להביאם אל הארץ אשר נשבע להם. זאת אומרת, החילול השם הזה גורם שקדוש ברוך הוא לא ימצא את הדין, הוא כן העניש אותם, והדור הזה שיצא ממצרים לא נכנס לארץ, אבל הוא לא עשה את זה בזבנג וגמרנו, כי אז היה חילול השם. הוא משך אותם במדבר 40 שנה, במשך אותם 40 שנה, דור מתחלף באופן טבעי, וכיוון שכך, אז זה מה שהוא עשה. מי שלא זכאי לא ייכנס, הבנים שלא היו בפדיחות, הם ייכנסו. וגם אני נשאתי ידי להם במדבר לבלתי להביא אותם אל הארץ אשר נתתי זבת חלב ודבש, צבי היא לכל הארצות. יען במשפטיי מעשו ואת חוקותיי לא הלכו בהם, ואת שבתותיי חיללו. שימו לב כל הזמן הדגש על השבת, שהיא משהו מיוחד מעבר לכל המכלול כולו. כי אחרי גילוליהם ליבם הולך. ותחוס עיני עליהם משחתם, מלהשמיד אותם, מלהשחית אותם. ולא עשיתי אותם קלה במדבר.
ואומר אל בניהם במדבר, דהיינו אל הדור שנולד במדבר, בחוקי אבותיכם אל תלכו, ואת משפטיהם אל תשמורו, ובגילויהם אל תתאמרו, אני השם אלוהיכם, בחוקותיי לכו, ואת משפטיי שמרו ועשו אותם. ואת שבתותיי קדשו, והיו לאות ביני וביניכם, לדעת כי אני השם אלוהיכם. ויאמרו בי הבנים, בחוקותיי לא הלכו, ואת משפטיי לא שמרו לעשות אותם, אשר יעשה אותם אדם וחי בהם. את שבתותיי חיללו. חיללו. תראו, אנחנו מכירים את המקושש, שחילל שבת. זה הסיפור היחידי שאנחנו מכירים. אבל כנראה שכפי שגם במצרים, התורה לא דיברה הרבה, ולא מנסה לספר על גנותם של ישראל. וכיוון שכך, התורה לא מעריכה ולא מפרטת את כל הדברים הללו. וגם שם ואומר לשפוך חמתי עליהם לכלות אפי בם במדבר. וכמעט גם הדור הזה לא נכנס. ושיבותי את ידי. ואז למען שמידיינו לקחתי את היד שהתכוונתי להקות אותם. באמצעותה לקחתי אותה חזרה. ואז למען שמי, לבלתי החל לעיני הגויים אשר הופיתי אותם לעיניהם. ולשוב, היסוד של חילולו. וגם אני נשאתי את ידי להם במדבר, להפיץ אותם בארצות ולזרות אותם בארצות. להפיץ אותם בגויים ולזרות אותם בארצות. הוריי ורבותיי, המציאות הזאת של הגזרה, של גלות, של פיזור עם ישראל, נאמר כבר בפרשת בחוקותיי. אם הם לא יהיו בסדר, אז הוא יפזר אותה. נכון שנאמר בסוף, גם זאת ביותם בארצוי, והם לא מאסתים וגאלתים לחלותם להפר בריתי איתם. אבל הם יגיעו לכל המקומות הללו, אם הם יפרו את התורה והמצווה. וההבטחה האלוקית, שהעונש הזה כבר מוצב אז בספר ויקרא. ספר ויקרא נאמר שנה אחרי יציאת מצרים, עדיין הם בהר סיני. ובאיזשהו מקום כבר אז סומנה האופציה הזאת. יען בפסוק כ"ד של פרק כ', יען משפטיי לא עשו, וחוקותיי מעשו, ואת שבתותיי חיללו, ואחרי גילולי אבותם היו עיניהם. השני דברים מובאים פה, שבת ועבודה זרה. כל הזמן שבת משחקת כאן תפקיד מרכזי. וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים ומשפטים לא יחיו בהם. ואתמה אותם במתנותם באוויר כל פטר רחם למען השימם, למען אשר ידעו אשר אני אשם. ובכן, אתם, אני אמדוד לכם מידה כנגד מידה. אם אתם תתנהגו בכללים מעוותים, אם אני אתן לכם חוקים, כללים לא טובים, וזה העונש, מידה כנגד מידה. אם אתם לא תשמעו את המצוות, אם בחוקותיי תלכו, תעתי כל הדברים הטובים. ואם לא תשמעו לי, תת לכם חוקים וכללים לא טובים. ובאמת ההתנהלות שלכם שאתם מביאים למולך, עבודת המולך שמתבצעת בצורה מאוד קשה במקביל בארץ. לירמיהו יש פרקים מצמררים שעוסקים בדיוק בתקופה הזאת בארץ, שהמקריבים בנים בגי בן אינום עושים את עבודת המולך, וזה שמעבירים את פטר רחם, כן, ומקריבים אותם כקורבן למולך, שהיה אל, כן? למען אשימם, והתוצאה תהיה שאני אגרום להם לשממה, לחורבן, למען אשר ידעו אשר אני אשם. לכן דבר אל בית ישראל, בן אדם, ואמרת להם, כה אמר השם אלוקים, עוד זאת גיטפו אותי אבותיכם במעלם במעל, ואם כל זאת ואביהם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לתת אותם להם, ויראו כל גבעה רמה וכל עץ אבות, ויזבחו שם את זבחיהם, ויתנו שם כעס קורבנם, וישימו שם ריח ניחוחיהם, ויסיחו שם את נזקיהם. במילים אחרות, העבודה הזרה, נכנסו לארץ, ואנחנו יודעים שלא לקח הרבה זמן, תקופת השופטים, ואחרי כן לא רק תקופת המלוכה, כל הזמן עליות וירידות לעבודה זרה, ובאיזשהו מקום, הדבר הזה הכעיס אותי, הקורבנות שהם הביאו, וכל אותם נסחים שהם הקריבו לעבודה זרה. ואמר להם, מה הבמה אשר אתם הבאים שם? ויקרא שמה במה עד היום הזה. כן? מה טיבה של
ההתנהלות הזאת. ופה בא קטע באמת עוצמתי וקשה שאין כדוגמתו בשום נביא אחר. לכן, פסוק למד, לכן אמור אל בית ישראל, כה אמר השם אלוקים, הבדרך אבותיכם אתם נטמאים, ואחרי שיקוציהם אתם זונים, ובסט מתנותיכם, אתם מביאים מתנות כביכול באוויר בניכם באש, אתם נטמאים לכל גילולכם עד היום, ואני אדרש לכם בית ישראל. הרי אתם זוכרים שהזקנים באו לדרוש את השם. ומאתם, עם כל הרקורד הזה אתם מצפים שאני אתייחס אליכם? שאלה ככה סרקסטית, צינית, מטריסה, ביקורתית. ופה בא פסוק למד בית. והעולה על רוחכם, היו לא תהיה. מה לא תהיה? מה עולה על רוחכם? אשר אתם אומרים, נהיה כגויים, כמשפחות הארצות לשרת עץ ועבד. אם אתם חושבים שיש לכם אופציה להתערב בגויים, להתבולל, ולהיעלם, אין סיכוי, אין מצב שאתם תגידו, נהיה כגויים, כמשפחות הארצות לשרת עץ ועבד, חי אני נאום השם אלוקים. קדוש ברוך הוא כביכול נשבע בשמו. אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוחה אמלוך עליכם. לא יעזור לכם. בעל כורחכם. אני אכריח אתכם לעבוד את השם. אתם רוצים לשאול שטויות? עד גבול מסוים. שלב מסוים, עד כאן. לא אאפשר לכם להתבולל. לא אאפשר לכם להיות ככל הגויים. ומה אני אעשה? והוצאתי אתכם מן העמים, וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בם, ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחימה שפוחה. אני אוציא אתכם מכל המקומות שפיזרתי אתכם, ואם שם אתם תרצו להתבולל, לא ייתן לכם להתבולל. אני אוציא אתכם בכוח, והבאתי אתכם אל מדבר העמים, כמו שביציאת מצרים הסתובבתם במדבר, עד שהייתם ראויים להיכנס. ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים. כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן, ישפט אתכם נאום השם אלוקים. והעברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם במסורת הברית. דיינו, אני אעביר אתכם אחד אחד, כמו שהרואה, הם מעביר תחת השבט אחד אחד, בודק כל אחד. ואני אביא אתכם במסורת הברית, אני אחליך אתכם להיכנס לעול, למוסרות של הברית. אין אפשרות לחמוק מן הייעוד הזה. עם ישראל ברצונו או בעל כורחו יעשה את שליחותו. ואם לא דרך הראש, דרך הרגליים. וברותי מכם המורדים והפושעים בי. מארץ מגוריהם הוציא אותם ולאדמת ישראל לא יבוא. האמת היא שאלוקים עשה להם כמו... מה זה? כמו יציאת מצרים, אחרי השואה הוא הביא איתנו חמושים, הביא אחד חלקי חמישית השיר שם. חמישית הביא. נכון. ממש כמו. נכון. בכפייה, אבל השיר שם חלק גדול. נכון. אז גם אצלנו, אנחנו מוצאים, יש לנו פה אמירה עתידית, שכל אלה שיהיו בגלות, ולא ירועים להיכנס לארץ חזרה, בגאולה, לא ייכנסו. וידעתם כי אני השם, ואתם בית ישראל בפסוק למתת, כה אמר השם אלוקים, איש גילוליו לכו עבודו. אתם רוצים? אתם קרח חופשית. ואחר אם אינכם שומעים אליי, ואת שם קודשי לא תחללו עוד במתנותיכם ובגילוליכם. דיינו אם אתם רוצים להביא כל מיני קורבנות, כביכול, כשאתם עושים את כל הדברים השליליים האלה, כן? לא, מי ביקש זאת מאתכם רמוס עצראית? אל תבואו לי לבית המקדש, אל תקריבי לי קורבנות. אם אתם עובדים עבודה זרה, תודה רבה. לא, זה לא בא לסתום לי את הפה. אינני חפץ בקורבנות. אין לי צורך. כן, לא אוכל בשר תודים. כן, כפי שכתוב בתהילים בפרק נון. אני לא צריך את כל אלה. זה לא בשבילי. לא בדרך זאת, כפי שעובדי האלילים, במרכאות, רוצים לסתום את הפה לאלים שלהם. אני לא צריך את זה, זה בשבילכם.
ואם אתם עושים את ההפך, תודה רבה. לי ביקש זאת מאתכם רמוס חצרה. לא תוסיפי אופי ממחת שם, כתורת תואבה לי, תאי לי. לא רוצה. ואכן, הכתוב מספר לנו פה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים. בפסוק מם, בסופו של דבר, כי בהר קודשי, בהר קודשי, בהר מרום ישראל, תום השם אלוקים, שם יעבדוני כל בית ישראל כולו, בארץ. בסופו של דבר, כולם יגיעו אל אר בית השם, אל ארץ ישראל, אל אר בית השם. והם יגיעו. מי שיגיע, יגיע, ומי שלא יגיע, לא יגיע. אבל בסוף יגיעו, לא יעזור כלום. אי אפשר לברוח מן היהוד הזה. ושם ארצם, וכן, בהר מרום ישראל, שם כל ישראל כולו בארץ, שם ארצם, ושם אדרוש את תרומותיכם, ופרישית מסעותיכם, וכל קודשיכם. וריח ניחוח, ארצה אתכם, ואוציא אתכם מן העמים, וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בה, וקדשתי בכם לעיני הגויים. כל אומות העולם יראו את הפלא הזה שקוראים לו קיבוץ גלויות. כל העולם כולו יראו את הפלא הזה שקוראים לו גאולת ישראל. נגד כל סיכוי, נגד כל היגיון כלכלי, מדיני, צבאי, מה שאתם רוצים, כל חברתי, קראו פה דברים חסרי היגיון מבחינת בעולם אין דבר כזה. תחיית אומה, אחרי 2000 שנות גלות, אין אומה לא נשארת בכלל. בטח לא חוזרת לחיות, לא חוזרת להחיות את ארצה, להחיות את שפתה, להחיות את כל המערכות שלה. אין דבר כזה. ואכן, וקיבצתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בם ונקדשתי בכם לעיני הגויים. ידעתם כי אני השם. ואביאי אתכם אל אדמת ישראל, אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאבותיכם. חבר'ה, יש תוכנית אלוקית ואף אחד לא יפר אותה. כן תרצו, לא תרצו, עדיף שתרצו שזה יבוא בקל, בכיף. אבל אם לא, זה יבוא ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה אמלוך עליכם. וואו, איזה דברים נוקבים ואיזו אמירה נחרצת. וזכרתם שם את דרככם ואת כל עליליתכם אשר נתניתם בם ונקודתם בפניכם בכל רעותיכם אשר עשיתם. וידעתם כי אני השם, ועשותי איתכם למען שמי. לא כדרככם הרעים וחליתכם הנשחטות בית ישראל, נאום השם אלוקים. וזה פרק שסוקר את ההיסטוריה ואומר שעם ישראל, אם לא יתנהג כראוי, הוא יחטוף. הוא לא יחלה. העיקרון של חילול השם והעיקרון של ההבטחה האלוקית יוצרת חוקי היסטוריה מיוחדים למציאות הלאומית של עם ישראל. עם ישראל לא ייעלם. עם ישראל יממש את התוכנית האלוקית שיועדה לו. זה לא אומר שהוא מחוסן מעונש. אם הוא יתנהג בצורה לא טובה, הוא יחטוף. אבל הוא גם לא יוכל להיעלם. הוא לא יוכל להתבולל, ואם אתם חושבים נהיה כגויים, כי משפחות הארצות לשלט עץ ואבן, חי אני נאום השם אלוקים, אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה, אם לא חלכת. תראו, זה משפטים נוקבים ביותר, זאת אמירה נוקבת ביותר, לטעמי אין כדוגמתה באמירה עוצמתית הזו, שאי אפשר לברוח, עם ישראל לא יוכל לברוח מיהודו. יש כל מיני ניסיונות לברוא תרבות ישראלית. תימו לב, יש ויכוח בין יהודי לישראלי. כן? יש כל מיני מדינה יהודית דמוקרטית. אבל מה יהודי? מה רוצים ליצור עכשיו טיפוס ישראלי חדש, עם תרבות ישראלית חדשה, מקורית. לבעוט בכל המסורת עתיקת הימים שלה. זה בעצם ויכוח על כל מטר, על כל מה האופי של החיים הציבוריים פה. זה ויכוח כל הזמן בכל מיני נושאים, עם מערכת המשפט, והערכים שעל פיהם שופטים, ומה הם הערכים שהציבור ושהמדינה צריכה להתנהל על פיהם, ומה מקומם של חוקי התורה במכלול, מה המשמעות של שיבתנו לארץ הזאת, האם באנו פה ועברנו את כל מה שעברנו בשביל להקים עוד את הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון? זאת שאלה שמנסרת בה. עכשיו, אנחנו מובטחים
שהקדוש ברוך הוא לא ייתן לנו לברוח מהשליחות שלנו. אבל חבל שזה יקרה ביד חזקה ובזרוע נטויה ובחמה שפוכה. יכול להיות בבחירה. אי אפשר לברוח מהיהוד. ומי שנסה לברוח לא יצליח. אמירה אלוקית. כמו שהוא הבטיח שלא נעלם ולא נעלמנו. והוא גם מבטיח שהוא לא ייתן לנו להיעלם רוחנית. לא רק פיזית. וזאת אמירה נחרצת של הנביא יחזקאל כאן בפרק כ', לאחר שהוא סוקר סקירה היסטורית רחבה יותר של התנהלות העם בראשית דרכו, ממצרים ועד התנהלותו בארץ, עד החורבן. ובאיזשהו מקום, העיקרון של חילול השם הוא המוטיב שמחזק את, את כל ה... הוא המסגרת, הוא החישוק שמחזיק את כל המציאות הלאומית שלנו. עד כאן פרק כף, פרק מאוד חזק, מאוד עוצמתי. ונעבור עכשיו לפרק כף א', גם פרק לא קל, והוא בעצם מדבר פה במידה רבה על העונש. המוטיב המרכזי הוא באמת מוטיב החרב. החרב שיניף עלינו נבוכדנצר המלך בבל. אז, זה הנושא שעל פרק היום, על סדר היום באותה עת, יחזקאל מדבר בבבל על המשך התהליך. מדבר עם האנשים שגלו בגלות יהויכין, שכבר נמצאים בבבל, שנמצאים פה לפי תפיסתו של יחזקאל כחיל חלוץ, כנביא השקר, כתקלה קטנה שעוד מעט תתוקן כי בבל מתמוטטת, ואילו ירמיהו ויחזקאל אומרים, זה לא, זה סיפור ארוך, הוא ייקח עוד יותר מ-50 שנה, כי בבל קיבלה שלטון ל-70 שנה, שהתחילו, ששעון החול הזה התחיל לתקתק, ברגע שנבוכדנצר עלה לכיסא המלוכה, וזה התמשך עד 52 שנה אחרי החורבן, שאז תבוא הצרת כורש, אחרי שהאימפריה הבבלית תקרוס. אבל בינתיים הם יהיו בגלות. ובגלות הזאת יצטרכו לעשות סוויץ', והם צריכים לעשות הערכות לשיבה לארץ. ואת כל התיקון שיצדיק את השיבה, תלוי הרבה בפועלו של יחזקאל. עד כמה הוא יצליח. עד כמה האנשים שמאזינים לו, כולל אותם זקנים שישבו לפניו, ועד כמה הוא הצליח לשכנע אותם, עד כמה הם יהיו מוכנים לתת יד וכתף כדי להעביר את המסר הזה ולשכנע את משפחותיהם, את הקהילות שהם מובילים להיכנס לתוך התהליך הזה. פרק כ"א יש בו מוטיב מרכזי של חרב. חרב שתשמש את מלך בבל, בדרכו לארץ ולקראת המלחמה. המסע הזה עוד לא התחיל, הוא יתחיל עוד שנה אחר כך. יתחיל המסע הזה, כפי שאמרנו קודם, הפרקים האלה הם 4 שנים לפני החורבן. המצור היה במשך שנה וחצי, מלך בבל יצא לעוד מסע, כתוצאה מהבגידה שיבגוד מדינית פוליטית, צדקיהו המלך בירושלים, יעשה ברית עם מצרים. בניגוד להסכם שהוא הכניעה שהוא חתם עם בבל, כשהזכרנו בשיעור הקודם, וזה יקפיץ, זה הטריגר שיביא את בבל פעם נוספת לכאן, אבל הפעם הסיפור יסתיים בחורבן ובהגליה טוטלית. וזה בדיוק מה שיש פה. פרק כ"א פסוק א', וידבר השם אליי לאמור, בן אדם, שים פניך דרך תימנה, והטף אל דרום, והנווה אל יער השדה נגב. ובכן הוא קורא לירושלים, לארץ ישראל, שנמצאת בדרומה של בבל, בבל נמצאת צפונית מזרחית לנו, הוא מסתכל דרומה, דרומית מערבית, אבל בדרום, אז הוא אומר, תפנה את פניך לכיוון דרום, תימנה. והטף אל דרום, כן, ותן, תשמיע נאומים, כן, תנסה להשפיע עליהם, להטיף להם, והנווה אל יער השדה נגב, אל היער שנמצא
בנגב, בארץ ישראל, שהוא נמצא שם, תכף תראו למה הוא מדבר על יער, ואמרת ליער הנגב, ארץ ישראל, שמע דבר השם, כה אמר השם אלוקים, הנני מצית בך אש, והיער נשרף, ואכלה בך כל עץ לך, וכל עץ יבש. דיינו, כיליון טוטלי. אז באמת, העצים היבשים, ותמיד יש גזם כזה, או חלקי עצים שיבשו, נשרו, והם משמשים חומר דלק לבעירה, לאש המתפשטת. והעצים הלחים, הירוקים, בדרך כלל לא נדלקים מהר. אבל אם יש הרבה גזם יבש לצידם, ובעירה יותר ממושכת, גם העץ הירוק עולה באש. ואכן גם העץ הלך, ואכלה בך כל עץ לך וכל עץ יבש, לא תכבה להבת של עבד. היינו אש תבנה, הבעירה תהיה גדולה, ונצרבו בה כל פנים מנגב צפונה. היינו הפנים של כל האנשים שנמצאים ביער הזה, יצרפו, ומנגב, היינו מארץ ישראל, עד שהם יגיעו צפונה לבבל. היינו המסלול הזה של הגירוש מארץ ישראל עד בבל. וראו כל בשר, כי אני השם ביארתיה, לא תכבה. כן, כולם ידעו שמי שהצית את האש הזו, ואחראי עליה, זה אני. נכון שזה יופיע בדמות הכיבוש הבבלי, אבל מי שיגרום לכיבוש הבבלי להגיע, מי שיגרום לכיבוש הבבלי להצליח, וזה הקדוש ברוך הוא שייצור את התנאים לעניין הזה. ואומר, שהוא אומר, השם אומר לו, דבר ותגיד להם, ואומר, השם אלוקים, הם האומרים לי, הלא ממשל משלים, כל הזמן אני אומר משלים, אומר מחזות, איך אומרים, דבר בעברית קלה, תפסיק עם כל השפה הפיוטית, הנמלצת הזאת, דבר איתנו בעברית קלה. אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לדבר איתם בעברית קלה? אין בעיה, בוא נדבר בעברית קלה. ובפסוק וב, והי דבר השם אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל ירושלים. קודם, מי שלא יודע איפה זה יער, השדה נגב, איפה זה כל המקומות האלה, הנה, דברים אל ירושלים. זהו. והטף אל מקדשים. היינו אל כל אותם מקומות ש... אם זה בית המקדש שהיו בו שלושה אולמות, הדביר, ההיכל, קודש הקודשים, כל איזה מקדשים, או מקומות מקודשים בלשון רבים, הכוונה היא להטיף על המציאות שם, וינבא אל, על אדמת ישראל. הוא הרי בבבל, אבל הוא מדבר על ירושלים, מדבר על ארץ ישראל. על ארץ ישראל. ואמרת לאדמת ישראל, כה אמר השם, הנני אלייך, והוצאתי חרבי מתערה. התער הוא, כן, אני הוציא את החרב, והתער, כן, החרב תהיה אפקטיבית, כן, ואני מוציא את החרב הזו, והתער שלה, אחות שלה, יוכל לפעול, והחרב היא בבל, שאני הצבא הבבלי, והכרתתי ממך באמצעות אותה חרב, צדיק ורשע. כיוון שניתנה רשות למשחית להשחית, שוב אינו מבדיל בין צדיק ורשע. יען אשר הכרתתי ממך צדיק ורשע, לכן תצא חרבי מתערה, אל כל בשר, מנגב ועד צפון. תראינו, כל המרחב הזה בין ארץ ישראל לבבל, יהיה זרוע בחללים. מי שימות ויהרג שם בקרב, ומי שיצעד את צעדות המוות מבבל לעבר ארץ ישראל. יען אשר הכרתתי, סליחה, כן, בפסוק י' וידעו כל בשר, כי אני השם הוצאתי חרבי מתערה, לא תשוב עוד. כן, אחרי ששלפתי את החרב והוצאתי אותה, אז היא תעבוד שעות נוספות. אתה בן אדם, הענך בשברון מותניים, ובמרירות תענך לעיניהם. טוב, הוא מצווה את יחזקאל להענך. תראו, ירמיהו, שנמצא במקום האירועים, לא צריך להגיד לו לבכות, הוא בוכה. הוא אומר, מתנני במדבר מלא מלוכים,
הוא אומר לי, אוי לי כמי ירידיתני. כשאדם נמצא וחש את הדברים, לא צריך להגיד לו להתאבל כדי להעביר מסר. הוא נמצא רחוק. הדברים שהוא מדבר הם על בדידות תיאורטיים, הם שם בירושלים, הם שם. הוא לא נמצא במקום. לכן הוא צריך לעשות סוג מסוים של הצגה. והיה כי אומרו אליך בפסוק י' ב' על מה אתה נאנח, ואמרת אל שמועה טיבה, ונמס כל לב, ורפו כל ידיים, וחייתה כל רוח, וכל ברכיים תלכנה מים, הנה איבה ונהייתה נאום השם. כן, למה אני נאנח? כי השמועה שעומדת להגיע משם היא קשה מאוד. התוצאות של השמועה הזאת יגרמו לכך של לב כולם ימאס, וידיהם של כולם ירפו, והרוח של כולם תהיה כהה, שפופה, וכל ברכיים תלכנה מים, ולפי אחד ההסברים, מה שאנחנו רואים היום, מי שנמצא בפחד גדול, עושה במכנסיים בעברית קלה. עושה במכנסיים. וזה בדיוק שכל ברכיים תלכנה מים. במילים אחרות, הדברים שעומדים לקרות, הם מאוד מאוד קשים. והתוצאות שלהם, כפי שהתגלו פה, כשיגיעו לאוזניכם, יהיו קשות ביותר. ובפסוק י' ג' וידבר השם אליי למור בן אדם, הנבא ואמרת, כה אמר השם בלוקים. אמור, חרב, חרב, הוא חדה וגם מרותה. חידדו אותה. עוד ככה, עשו לה, הכינו אותה עוד יותר, שתהיה עוד יותר אפקטיבית. היא מרותה, היא מצוחצחת, מבריקה. כדי שכל מי שיורא אותה ייכנס לאימה ופחד. מי שיורא איזה חרב ארוכה כזאת, חדה, נוצצת, וואו, עושה לו קר בלב. החרב הזאת, למען צבוח טבח, הוא חדה, למען יהיה לה ברק מורתה. כן, שהיא תבריק, לכן הבריק אותה, למרת משהו זה לצחצח אותו. נסיס שבט בני מואסת כל עץ. אז יש פה איזה ביטוי מאוד קשה שלא כל כך יודעים איך להסביר אותו. בכל אופן, יש פה דבר מעניין. ויתן אותה למרתה, לתפוס בכף, היא אוחדה חרב והיא מורתה לתת אותה ביד הורג. הם יכינו אותה, יצחצחו אותה, יחדדו אותה, כדי שתהיה ביד ההורג. שימו לב כמה פעמים האות ח' מופיע פה מפסוק י' ד'. חרב, חרב, אוחדה, למען טבוח, טבח, אוחדה. ובהמשך, בפסוק ט"ז, היא אוחדה חרב. כן, למילים אותו, יש פה כל הזמן פה איזה מין צליל של איזה מין חרב, משהו חורק, גם משהו שבניסוח ככה בא לעשות גם באוזן, איזה מוזיקה של חריקה, זהק והלל בן אדם, היינו תיילל, תזעק, בן אדם זה יחזקאל, כי היא הייתה ועמי, היא בכל נשיאי ישראל, היא תכה את העם, היא תכה את המלכים, הנשיאים הם המלכים, אנחנו יודעים שהרי חרב הזאת היא כתה את יושיהו, והיא כתה את יויקים, והיא תכה את צדקיהו, מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירך. הם כולם יהיו מפחדים, משל מגור, מגור מפני החרב, יהיה עם, ולכן ספוק אל ירך, דהיינו מכה כזאת של יאוש, כן, אדם סופק את כפיו, סופק על ירחיו, מכה על ראשו, כי בוחן אומה, אם גם שבט מואסת, לא יהיה נאום השם אלוקים. דהיינו, החרב הזו תוכיח שהעם הזה, שמאז בקדוש ברוך הוא, לא יהיה. בפסוק י' ואתה ואין אדם מנווה, תהך כף אל כף, דהיינו, תכה כפיים, תספוק כפיים, ביטוי של
וואו, איזה אסון קרה לו. ותיחפל חרב שלישיתה, חרב משולשת, חרב חללים היא, חרב חלל הגדול החודרת להם. ובכן, יש פה חרב שמכה, חרב שפוגעת, שמפילה חללים רבים, היא חודרת ופוגעת למען למוג לב, לגרום לפחד גדול בלב, והרבה המכשולים על כל שעריהם נתתי אבחת חרב, בכל מקום, בכל בית, בכל מקום של שער בית, שער עיר, החרב הזאת תקה, רעש של חרב המכה, אך עשויה לברק מעוטה לטבח, היא מעוטה מחוסה, הוציאו אותה, הבריקו אותה, והורידו את הכיסוי שלה, כדי שהיא תוכל לטפוח. התאחדי, הימיני, הסמילי, אנה פנייך מועדות. תכף נראה בדיוק, שהחרב הזאת יוצאת למסע, יוצאת בדמות מלך בבל, שמוביל מסע מלחמה את הצבא, וקורא לכל הצבא להתאחד, ולנוע ימינה או שמאלה תכף, ומתלבטים בדרך, אנה פנייך מועדות, לאן הוא, כן, הוא פה מתאר פה תיאור כיצד הצבא הבבלי יוצא בהנהגת המלך, והם נעים לכיוון המזרח התיכון. וגם אני אכה כפי אל כפי. קודם הוא אומר, גם אני אעשה תנועה של יאוש, ואני חוטי חמתי, אני אשם ודיברתי. אני ינחית את המכה. והיא דבר השם אליי למור, ואתה בן אדם, שים פנים, שים לך שניים דרכים לבוא חרב מלך בבל, כן? הם יוצאים מבבל, והם מתקדמים לאזור שלנו, מארץ אחד יצאו שניהם, שתי האופציות של הדרך, ויד ברא בראש דרך עיר ברא. ובכן, צריך לברא את השטח, לברא את היער, בשביל להחליט לאן הולכים, לאיזה כיוון הולכים. דרך תשים לבוא חרב את רבת בני עמון, ואת יהודה בירושלים בצורה. אפשר לשאול משהו? כן, בבקשה. המילה ברא, מה זה ה... לברא את היער. לברא את היער זה כמו שראה בספר יהושע. יש לברא יער זה לחתוך את העצים. אתה מברא את היער. כן? וכן, עכשיו הולכים, כשהולכים לתקוף ארץ, אז מברים את הצמחייה, גם כדי להשתמש בה, כדי חומר גלם, לעשות מצור, לבנות כל מיני מתקנים צבאיים, או אפילו ליצור שריפה גדולה ולשרוף את העיר. בכל אופן, חותכים את היערות, וזה איזה מין פעולה מקדימה לקראת ההסתערות הצבאית. כי עמד, תראו את התיאור היפה הזה, יפה מפרט תיאורית, עצוב מבחינת מציאותית, פסוק כבר. כי עמד מלך בבל על אם הדרך. אנחנו רואים ביטוי אם הדרך, נכון? אפילו יש לזה איזה מין פטנט שעושים אם באנגלית, אם הדרך, נכון? כל מיני כאלה. אם הדרך זה על התפצלות דרכים, מזלג דרכים. מגיעים לצומת, מה שקוראים היום. עומדים באם הדרך. למה? כי לאמא יש שתי, יש ולדות, כן? יש אם הדרך, וממנה יוצאים בנים. הדרך הזאת מולידה בפיצול בנים, מזה הביטוי אם הדרך, כן? הוא עובד באם הדרך. למה? כי מההמשך יש פיצול, יש דרך מתפצלת, כן? היא מולידה, הדרך הראשית שבה הלכנו, מתפצלת לשניים, ויש לה שני ילדים. לכן, כן, הדרך הראשית, אם הדרך, הופכת להיות, מתפצלת הלאה לשני כיוונים. הוא עומד על אם הדרך, והוא בראש שני הדרכים. עומד מלך בבל. לא אחד בסגור, תחסה. עובד בראש שני הדרכים. לא, הוא תחסה, הוא לא אכל בסגור, אל תתווכחי איתי. נכון, אבא אוכל בסגור. טלי, תחבי את המיקרופון. בכל אופן, הוא עומד על אם הדרך, והוא מתלבט לאן להתקדם הלאה. כן? ואיך הוא יחליט לאן ללכת? הוא עובד בראש שני הדרכים, שתי אופציות. אז הוא הולך באמצעות כל מיני טכניקות של מגיקה. לקסום קסם,
קלקל בחיצים, שאל בטרפים, ראה בכבד. אז יש לי, קוראת בכף היד, אז יש לקרוא בכבד, ויש לשאול בטרפים, שזה איזה טכניקה של ניחוש, של עבודה זרה, או הוא יורה חיצים, לאיפה שהחץ יעוף, אז זה הכיוון דרך. אז הוא עושה הוקוס פוקוס, לאן ללכת. הוא עושה איזה טכניקה, כן? זורק מטבע, ללכת ימינה או שמאלה. בימינו היה קסם ירושלים, ואם הוא פונה ימינה, דיינו דרומה, אז הוא יישא לירושלים. לסום קרים, קרים זה אלי ניגוח. לפתוח פה ברצח, להרים קול בתרועה. כן? רצח זה מקביל לחילוף אותיות כמו כסף וכבש. זה צרח, לפתוח פה בצרחות, להרים קול בתרועה, זה מקביל. זאת אומרת, הוא הולך לעשות שעגות על ירושלים, כן, שעגות קרב, מה שקוראים, לשום קרים על שערים, אלי ניגוח כדי לפרוץ את השערים, לשפוך סלילה, לבנות דייק, שהם עזרים שבאמצעותם מטילים מצור על עיר, ורוצים לפרוץ לתוכה ולהחריב אותה. היה להם תקסום שב בעיניהם, כן, ונראה לאנשי ירושלים שזה שטויות. למה? כי שבועות להם. כן, הם נשבעו להם שכל נביאי השקר, שלא יקרה כלום, הם היו בטוחים שבלך בבל לא יגיע. והוא מזכיר אבון להתאפס. ובכן, המעשה הזה של המלך שמטיל כל מיני טכניקות של מגיקה, הוא בעצם מזכרת אבון לבני ישראל, כי גם הם עשו כל מיני דברים של מגיקה במסגרת העבודה האלילית. וזה מעורר ומזכיר את אבונם, שבעתים זה הם יתפסו ויענשו עם ישראל. לכן כה אמר השם אלוקים, יען הזכירכם אבונכם, ויגלות משכם להיראות חטאותיכם בכל עלילותיכם, יען יזכרכם בכף נתפס, הוא יתפוס אתכם בכף היד שלו. ואתה חלל רשע, נשיא ישראל, שרבה יומו בעת אבון קץ. אתה המלך, מלך צדקיהו, שהוא מלך שהתנהג בצורה רשעה, ובא יומו, דיינו השמש שלו שקעה, בא היום, שקעה שימשו, הגיע זמנו, והגיע האבון שלו, בית אבון קץ, יגיע העונש שלו, שיבוא עליו הקץ. כה אמר השם אלוקים, הסיר המצנפת, והרים האתרה, יורידו מעל המלך בישראל, במלכות יהודה, את המצנפת, את האתרה, את הכתר, זאת לא השפלה, הגבה והגבוה השפיל. הזכרתי לכם, יש שניים, יש את המלך ביהודה, שנשאר צדקיהו, שנביא השקר אמרו שהוא יהיה גבוה, ויהויכין, שיצא עם יחזקאל, הוא השפל, הוא הדפוק, הוא בגלות. אומר, יש הקדוש ברוך הוא תוכנית אחרת, שהשפל יגבה, כי מצאצאיו יהיו אלה שינהיגו את שיבת ציון, אילו אלה שישארו בירושלים, הם יוקו החרב תקה בהם. אבא, אבא, אבא. אבא זה עיוות, במציאות קשה, אסימנה את ארץ יהודה. גם זאת לא היה עד בו אשר לא המשפט מוטטיב. הנה הרשע יבוא לקיצו על המשפט שיש פה תופעה. ואתה בן אדם, ינבא ואמרת כה אמר השם אלוקים אל בני עמון. אתם זוכרים, יש לו שתי אופציות לאן ללכת, ליהודה או לבני עמון. אז אל תחשבו שאחרי שהוא יכה את יהודה, הוא לא יטפל באחרים. הוא יכה גם וגם. השאלה רק מי ראשון, עם תוכנית העבודה, את מי הוא תוקע קודם, מי אחר כך. הוא יכבוש את כולם, גם את יהודה וגם את בני עמון וכל הארצות השכנות. הוויכוח קודם לאן לפנות, זה רק היה מי קודם, כולם יוקו. ולכן אם בני עמון חשבו שהם ניצלו, תגיד להם כה אמר השם אלוקים אל בני עמון, ואל חרפתם, ואמרת חרב חרף תוכל לטבח, מרותה להכיל ברק, למען ברק. כן, לחזות לחשב, לקצום לך כזב, כן, ישלו אותך, כל מיני אשליות, שאלות, החרב לא יגיעו אליך, ותת אותך אל צווארי חללי רשעים אשר בא יומם בית אבון קץ. ראינו גם קיצך הגיע. השבל תארה,
שיגמור מלך בבל כל מסע המלחמה, הוא קודם שלף את החרב בראשית הפרק מתארה, נגמר מסע המלחמה, הוא הרג את מי צריך להרוג, הוא ישיב את החרב למקומה. הוא ישיב את החרב למקומה, אשר נבראת בארץ מכורותייך אשפוט אותך. והוא יכה את בבל בארצם, אצליחה את רבת בני המון בארצם. הוא ירוג את כולם, הם לא יצאו לגלות, עם ישראל יצא לגלות, כי עם ישראל ישרוד, חלק יוקו וחלק יצאו לגלות, והם ישרדו. בני המון יוקו כולם, אין בני המון, יש בני המון, הם בני המון, נגמר, אין. גמרו אותו, ישראל נותרו. ושהפכתי עלייך זעמי, כאש באש עברתי יפיח עלייך, כמו מפוח שמביא את האש חזק, ונתתיך ביד אנשים בוערים חרשי משחית. כאלה שהם יודעים ליצור כלי משחית, לאש תהיה לאוכלה, דמך יהיה בתוך הארץ, לא יגלו אותך, לא תזכרי, כי אני השם דיבר. במילים אחרות, הפרק הזה מתאר את המסע של בבל, ואת המכה שהם יספגו ביד חרב בבל, גם יהודה, כל המזרח התיכון יחד איתו, וכל מי שחושב שזה לא יקרה, אומר יחזקאל, זה מה שעומד לקרות, שלא תהיה אשליה, שלא יהיה טעות, תתכוננו לזה, תפנימו ותחשבו מה יהיה הצד הבא, איך מתקדמים הלאה. זהו, למדנו שני פרקים, ואנחנו בעזרת השם בשיעור הבא נתקדם את פרק כף ב' ואת פרק כף ג' כבר למדנו יחד עם תת ז', ואז יהיה לנו גם את פרק כף ד', שיעור הבא פרק כף ב' וכף ד', ואז בעצם גמרנו את כל 24 פרקים של החלק הפותח את ספר יחזקאל, חלק הפורנות. ואז נעבור לחלק השני, ועל כל זה נדבר בעזרת השם בשבוע הבא. להתראות. תודה רבה. לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב לכולם.